מה העניינים רון? על הכיפאק. מאיפה אתה? רגע, איפה השלט? נפל לכם השלט, הנה השלט. הבוט נפל. עדיף שיפול השלט מהסרבר, זה בסדר. כן, הבוט נפל פה, יאללה. אתה רץ, השלט נפל. כן, מה? קלטורה כולם מכירים, זה נכון, אבל בוא תספר לנו בשנייה רק שלמי שלא מכיר. סבבה, קלטורה זה פלטפורמה אופן סורסית, רגע, עוד שלט נפל פה. קלטורה זה הפלטפורמה אופן סורסית הראשונה לנהל וידאו בתוך אתרים. אנחנו השקנו את השירות שלנו, את האתר שלנו, שנה שעברה בטקלנט וידאו לפני שנה. זכינו ב-People's Choice Award של האירוע, אז קיבלנו הרבה חשיפה. אבל איפה החשיפה הגדולה באמת שקיבלתם? ב-COIL, מה זאת אומרת? באירוע של TWS של השנה, היינו אחת מעשרות החברות המבטיחות באינטרנט של השנה. מאוד מודים ל-TWS. האירוע לכיפאק. זהו, מה הוויז'ן שלנו למעשה זה לאפשר לכל אתר לנהל וידאו בצורה שהיא מאוד אינטגרייטד בתוך האתר, בצורה שהיא הכי זולה, הכי נוחה, ולעשות את זה בצורה אופן סורסית ככה שאינטגרטורים וורס וכולי מסביב לעולם יכולו לפתח אפליקציות בתחום הוידאו להתבסס ולהסתמך על הפלטפורמה שלנו. למעשה, מה ש-MySQL עשה לעולם הדייטאבייס, מה ש-JBoss עשה, או כל חברות האופן סורס המוצלחות בעולם לעשות בעולם הוידאו. לשם כך יצרנו. הפיצ'רים העיקריים שיצאנו איתם לפני שנה הם קולברטיביים באופיים. זה אומר שלא רק שהפלטפורמה מאפשרת שיתוף בעצם יצירת התוכנות, אלא גם הפיצ'רים עצמם מעודדות שיתוף בקשר ליוס הסופי או ליוזרים. במקרה הראשוני הדגמנו שיתוף פעולה בעריכה. יש לנו איזשהו אונליין אדיטור שמאפשר לעשות עריכה בסרבר שהיא כמו האונליין אדיטינג הכי מתקדם שיש היום, שהוא אופליין. אבל הרחבנו את העומק של שיתוף הפעולה לאפשר אייטמים שכרוכים במטה דאטה של אינפורמציה, עריכה של טאגינג, עריכה של אינפורמציה נוספת על בסיס הוידאו, ובסופו של דבר אתרים שישתמשו בכלים שלנו יוכלו לאפשר ליוזרים שלהם לעשות מגוון שלם של שימושים בתחום הוידאו, כולל גם דברים יחידניים של העלאת תכנים ודברים שיתופיים ברמה הקהילתית. יש לנו כבר כ-5,000 אתרים שונים שהשתמשו בכלים שלנו במהלך השנה האחרונה. חלק מהכלים דרך אינטגרטורים וחברות מידיה גדולות, עם סכומים מאוד גדולים שמשלמים גם לחברה שלנו, וחלקם זה פתרונות שאנחנו משווקים ל-low-tail, ל-long-tail של העולם האינטרנט, כאקסטנשנים בפלטפורמות קיימות. לפני 3 שבועות פרסמנו והוצאנו לשוק אקסטנשן לוורדפרס, זה מאפשר לבלוגרים בלחיצה אחת הכפתור לעשות אפלודינג של האקסטנשן שלנו, ותוך דקות ספורות לאפשר שזירה מלאה של כל נושא הוידאו עליהם לאתר, לרבות ניהול הוידאו אצלהם כבלוגרים ומתן פרמישנינג ואותוריטי ליוזרים להעלות תכנים, לערוך תכנים וכיוצא בזה. 3,000 בלוגים הורידו את האקסטנשן שלנו במהלך 3 השבועות האחרונים בלבד. יש כ-100-150 נוספים שמורידים את זה ברמה היומיומית, וזה הופך להיות כלי מאוד מתקדם ומאוד מאוד נחשק בקהילת הבלוגרים. ובדומה לדבר הזה ייצרנו כלי לעולם הוויקי. ויקיפדיה הולכת להשיק וידאו קולברטיבי בתוך האתר שלהם בהסתמך על הכלים שלנו במהלך החודשים הקרובים. וויקים אחרים כבר עושים את זה גם, ובדומה לכך אנחנו עושים אקסטנשנים לפלטפורמות כמו דרופל ואופן אופיס ועוד פלטפורמות שונות ומשונות. אז זה מה אנחנו עושים, יש לנו חזון גדול. ושתבינו, עכשיו לא התנפלתי על הבן אדם, עוד לא שאלתי אותו שאלה ותראו איזה נאום קיבלתם. הנה, זהו. זה ביזנסמן, הכל מוכן מראש כבר. במקרה הכינותי מראש. איזה נאום, איזה בחירת מילים, הכל מוכן ומתוקתק. זה בעברית, ואפילו בעברית הוא עשה את זה. רגע, שנייה.